שלום לחוקר הזמר העברי, דודי פטימר, שלום לך. שלום אבי, מה שלומך? אני נהדר, אני תוהה עדיין, אני מנסה להיזכר מאתמול כשקיבלתי את הכתבה שלך, אם אני באוהדים של אופרה חזה או של ירדן הארזי, ואני לא זוכר מה הייתי. תראה, אף פעם לא הייתה באמת תחרות. כן, שתיהן זמרות נהדרות, כל אחת השפיעה בצורה אחרת משל עצמה, ואתה יודע, אנחנו אוהבים תמיד להיחס בתחרויות, כי זה משהו שמסקרן אותנו, אבל זה לא באמת היה בינן לבין עצמן. זאת אומרת, זה היה יותר בקרב הקהל והרבה פחות ביניהן, זה לא היה באמת ביניהן. נכון, ביניהן הייתה הערכה ואהבה הדדית, ועדיין, אתה יודע, תמיד אנחנו בכלל כל העולם, ואתה יודע, לתפוס צעד, אתה יודע, אנחנו אלביס וקליף, שושנה ויפה וכו'. אנחנו צריכים עניין בחיים, ואם הוא לא קיים באמת, אנחנו נמציא אותו. נכון, אז בגלל זה נוצר כל העניין הזה של ירדנה מול אופרה, אבל בתכלס שתיהן זמרות נהדרות, שתיהן... תראה, ירדנה הארזי התחילה את הקריירה שלה איפה? במקהלת בית רוטשילד, אפי נצר, מלחין הנהדר, היא הייתה סולנית, היא שרה את בואי אימא, השיר הרוסי, זה היה הסולו הראשון שלה, אחד הסולוים הראשונים שלה במקהלת בית רוטשילד, ואז הגיעה ללהקת הנחל, שזה אולי המסלול הכי מבטיח לכל זמר צעיר, הכי ארץ ישראלי שיש, שם כמובן היא פגשה את חברי להקת כברת ואת חברותיה, לשוקולד מנטה מסטיק, אתה זוכר מין היו? בוודאי, רותי אולצמן, ירדנה הארזי ולאה לופטין. נכון מאוד. אני זוכר, אני גם זוכר את השירים. מי המנטה, מי השוקולד, ולגמרי ידענו מי השוקולד. אבל היה לה קשר לאירוויזיון, קודם כל שוקולד מנטה מסטיק ייצגו אותנו באירוויזיון 76, נכון. ואז היא עשתה, את זה אני גם זוכר, הייתי ילד אמנם, אבל היא הייתה כל כך נהדרת בהנחיית האירוויזיון ב-79 פה בישראל, שאני חושב ש... צרפתית מושלמת, אחי. מושלמת, ויופי מושלם, כל כך יפה, כל כך... ארץ ישראל היפה. לגמרי. מה קורה איתה היום? היום ירדנה מופיעה המון. כן. עכשיו ראיתי שהיא פרסמה שיש לה בקרוב הופעה עם הגבעטרון וקרן פלס, שזה וואו, היה לה את הסיבוב המצליח הזה עם הגבעטרון, שרץ איזה 3 שנים, שזה באמת היה, הייתה הצלחה מסחררת. היא עדיין מקליטה שירים, ולמעשה זה מה שאני מעריך אצל אומנים ותיקים, מהסוג של ירדנה, כי הם אף פעם לא, אתה יודע, לא עוצרים. היא פעם אמרה לי, אמרה לי ברעיון שהיא כל כך עסוקה כל הזמן בעשייה ועשייה ועשייה, שאפילו אין לה זמן להסתכל אחורה על מה שהיא עשתה. אתה מבין? ואני גם אהבתי את התשובה שלה, שהיא אוהבת לשמוע את ישי ריבו, יובל דיין, אווה, ושאני מת על זה, ואסתר רד הזה, כאילו היא איפשהו בוחרת את ה... את השמנת, באמת את המיטב של הדברים החדשים והטובים שנעשים פה בישראל, ולא מתרפקת רק על העבר, זה עוד דבר שמאוד מצא חן בעיניי בכתבה שלך, ואני מאוד מאוד מקווה שכולם יקראו את הכתבה שמתפרסמת מחר במוסף של מעריב. אני רוצה להגדיר אותך פה כיקיר המערכת, ולהודות לך על כל השיחות המרתקות והמעניינות שהיו לנו, והכתבות המקסימות שלך, ואנחנו ניפגש, נעמת לי מאוד, דודי פטימר, תודה רבה, רבה לך. תודה רבה, אני תענוג, בהצלחה לך בהכל. בוא רק נאמר שירדנה הארזי תופיע ב-13 במרס, ב-13:30 בצהריים, בהיכל התרבות בתל אביב, ושם היא תארח את הגבעטרון ואת קרן פלס. בהצלחה. חגיגה, תודה אבי. תודה, דודי, ביי. להתראות, ביי ביי. ביי.